מתמנה היום אלוף אביב כוכבי לתפקיד ראש המטה הכללי ה-22 של צבא ההגנה לישראל, ומועלה לדרגת רב אלוף. רב אלוף גדי אייזנקוט יסיים היום את תפקידו כראש המטה הכללי של צה"ל עם כניסתו של אביב כוכבי לתפקידו. ראש הממשלה ושר הביטחון בנימין נתניהו ורעייתו של הרמטכ"ל הנכנס גברת יעל כוכבי יעניקו עתה לאלוף אביב כוכבי דרגת רב אלוף. עכשיו הרמטכ"ל היוצא גדי אייזנקוט יעביר את נס הרמטכ"ל לידיו של מחליפו רב אלוף אביב כוכבי. אדוני ראש הממשלה ושר הביטחון בנימין נתניהו, נשמח לשמוע את ברכתך. הרמטכ"ל היוצא, רב אלוף גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל ה-22 של מדינת ישראל ושל צה"ל, רב אלוף אביב כוכבי, חנה והילדים, יעל והילדים, משפחת אייזנקוט, משפחת כוכבי, שרי הממשלה, חברי הכנסת, ראשי זרועות הביטחון וקהילת המודיעין, ראש השב"כ, ראש המוסד, ממלא מקום מפכ"ל המשטרה, חברי המטה הכללי, מכובדיי כולם. השורות האחרונות בדפי המורשת של הרמטכ"ל היוצא נכתבות היום, ובמקביל נכתבות השורות הראשונות בגיליון העשייה של הרמטכ"ל הנכנס. בשליחותנו המשותפת להבטחת ביטחון ישראל אסור שיהיה חלל ומעצור. חייב להיות רצף של נסיעה בעול למען מדינת ישראל ולמען ביטחון אזרחי ישראל. בעיניי זוהי חובה אדירה, חובה עליונה, וזוהי גם זכות כבירה. גדי, אתה מסיים למעלה מ-40 שנות שירות מסור בצבא ההגנה ישראל במימוש הזכות הזאת, ואני בטוח שאתה זוכר גם את יום הגיוס שלך לחטיבת גולני בנובמבר 1978. בין לבין משתרעת קריירה צבאית רבת תחנות שגולת הכותרת שלה היא 4 שנותיך כרמטכ"ל. בשמי, בשם ממשלת ישראל ובשמם של אזרחי ישראל, תודה לך גדי מעומק הלב. ב4 השנים הללו התמודדנו יחד עם אתגרים גדולים. הזירות משתנות בעזה, בסוריה, בלבנון ובמקומות אחרים, אבל מולנו עומד גורם אחד מרכזי, איראן ושלוחות הטרור שלה. פעלנו באחריות ובשיקול דעת לסכל את ההתעצמות של מבקשי נפשנו. עשינו זאת באמצעות בלימת הסכם הגרעין עם איראן וחידוש הסנקציות עליה. היינו צריכים לנקב את השקרים של איראן, היא משקרת כל הזמן,
היא שקרה ביחס להסכם הגרעין, וחשפנו זאת עם הוצאת הארכיון הגרעין הסודי מטהרן. היא משקרת עכשיו, כשהיא כביכול משגרת לוויין תמים לחלל, אבל בעצם רוצה להשיג את השלב הראשון של טיל בין יבשתי, בניגוד לכל ההסכמים הבינלאומיים. אנחנו תומכים תמיכה מלאה בהתנגדות התקיפה של ארצות הברית לצעד התקפי זה. אנחנו עשינו את הפעולה של הגנת ישראל גם על ידי שיבוש ההצטיידות וניסיונות של ההצטיידות של החיזבאללה בנשק מדויק, השמדת המנהרות של חיזבאללה בצפון וחמאס בדרום, ומעל הכל, מעל הכל, מניעת ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה. אני שמעתי אתמול את דובר משרד החוץ האיראני אומר, לאיראן אין שום נוכחות צבאית בסוריה, אנחנו רק מייעצים. אז אני מייעץ להם לצאת משם מהר, כי אנחנו נמשיך במדיניות התקיפה שלנו, כפי שהבטחנו, או כפי שאנחנו עושים, ללא מורא וללא הפסקה. כל פעולות בניין הכוח שלנו בשנים האחרונות מכוונות לחיזוק המוכנות של צה"ל להשגת מטרה אחת, ניצחון במלחמה. וככל שאנחנו חזקים יותר, כך אנחנו מגדילים גם את הסיכויים לשלום. בזכות יכולותינו המודיעיניות, המבצעיות והטכנולוגיות, קשרינו עם העולם הערבי מתהדקים כפי שלא היה מעולם. מדינות מוסלמיות מובילות מתקרבות אלינו. הן מבינות שאנחנו משמשים לא אויב להן, אלא משענת חיונית עבורן. בהעצמת הצבא שלנו, בהעצמת הכלכלה שלנו, בהעצמת הדיפלומטיה שלנו, הפכנו את ישראל לכוח עולמי עולה. גדי, אתה היית חלק מזה, ואתה גם ראית את זה בפגישות שלך עם רמטכ"לים ממדינות ערב. ראית את החיבוק, אפילו צולם החיבוק. יש לך הרבה מאוד הישגים, אבל כעת אתה פושט את המדים בדרך להגשמת משאלות ישנות, אולי טיול תרמילים. אני מאוד ממליץ על אמריקה הדרומית. ואולי גם תמצא אתנחתות אחרות בתחנות חייך. אני מאחל לך הרבה הצלחה בהמשך דרכך. אביו, רב אלוף אביו כוכבי, בנם של ריבה ושאול, שאול שנמצא איתנו כאן, אתה עם כומתה אדומה על הכתף, מה שמסמל את הרוח המיוחדת של הצנחנים, הקריאה אחריי, הדבקות במשימה והחתירה המתמדת למצוינות. כמצביא מנוסה, אתה תישא מעכשיו באחריות כבדה להבטיח שצבא הגנה לישראל יעמוד במשימותיו. ישבנו יחד, דיברנו, שוחחנו, שיח קולח על העבר ועל ההווה, אבל בעיקר על העתיד, על העשור הקרוב. החלפנו דעות על תפיסת הביטחון הלאומי 2030, שהצגתי גם לך, כמו למטה הכללי, וזה ממוקד החזון הזה בהעצמה מסיבית שלנו, בהתקפה, בהגנה ובהרתעה. המטרה ברורה, להבטיח את העליונות שלנו על אויבינו ולהגדיל את הפער האיכותי בינינו לבינם. קודם כל נפעל לחזק עוד יותר את כושר התקיפה שלנו. נבטיח אגרוף תקיפה מוחץ נגד אויבים קרובים ורחוקים כאחד. ידעו אויבינו המאיימים על קיומנו שהם ישלמו מחיר בלתי נסבל על תוקפנותם. צה"ל ושאר זרועות הביטחון יהיו ערוכים להכרעה במערכה רב-זירתית.
שנית, נפעל בהגנה. בעשור הזה נשלים את ההגנה האקטיבית שתכסה את כל שטח המדינה, ונשלים את המכשול הקרקעי בכל הזירות. השילוב של ההתעצמות בהתקפה וההתעצמות בהגנה יגדיל גם את כושר ההרתעה שלנו. כל זה יחייב אותנו להשקיע יותר בביטחון. אני חייב להדגיש שאנחנו בנקודת מעבר היסטורית. עד עכשיו, פירות הכלכלה החופשית שטיפחנו מימנו את צורכי הביטחון שלנו. ועכשיו עלינו להוסיף יותר לביטחון כדי להגן על ההישגים שהשגנו בכלכלה, בתשתיות, במדינה כולה, מול איומים שלא הכרנו לפני כן. אביב, יחד נזניק את צה"ל לשיאים חדשים של תחכום, של טכנולוגיה, של חדשנות. זה לא יומרני לקבוע שבכוונתנו, ולפי אמונתי גם ביכולתנו, להקדים את כל העולם, כי המעז מנצח. היצירות שלך, היצירתיות שלך, אביב, היכולת שלך לחשוב מחוץ לקופסה, הוכחה באימוץ שיטות פעולה שהוציאו את אויבינו משיווי משקלם. אני אתן דוגמה אחת. במבצע חומת מגן פיתחת שיטה לפלס דרך עם לוחמיך מבית לבית דרך הקירות, וכך השתלטתם על מוקדי טרור ביהודה ושומרון. ייתכן שאתה יודע, אם לא אומר לך, שכמה עשרות שנים לפניכם עשו זאת לוחמי האצ"ל במערכה לשחרור יפו בתש"ח, בפיקודו של קצין המבצעים של האצ"ל, עמיחי פגלין, גידי. הם פערו חורים בקירות, וכך התקדמו מבית לבית עד להכרעה. ובכן, אנחנו חודרים היום דרך קירות חדשים. אנחנו משלבים יותר ויותר סייבר, רובוטיקה ובינה מלאכותית בשדה הקרב. אבל איננו שוכחים לרגע שמותר האדם מן המכונה. בתחילתו של חשבון ובסופו של חשבון. אין תחליף לנחישותם של בנינו ובנותינו להתייצב במערכה כשהם חדורים רוח של אהבת הארץ ונכונות להקרב למען הכלל. כך עשו לוחמים יהודים ולוחמים ישראלים שאינם יהודים מאז תחילת תחייתנו הלאומית. אנשי אגודות השמירה, חברי נילי, לוחמי הגדודים העבריים, פעילי המחתרות, וכמובן לוחמי צה"ל. זוהי תפנית כבירה בתולדות עמנו. מעם חבול ופצוע, חסר כוח מגן, חסר את היכולת להתנגד לצוררינו, לאלה ששאפו להשמידנו, הפכנו לעם לוחם, גאה במולדתו, נערץ על ידי העמים, עם שהחזיר לעצמו את הריבונות המדינית, את כושר ההתנגדות הצבאית, את הנכונות להשיב מלחמה שערה למבקשי נפשנו. בעזרת כוח הרצון הלאומי אנו חותרים לניצחון, ובמידת האפשר ניצחון במינימום מחיר, כי זה המבחן האמיתי של מנהיגות ופיקוד, להשיג את היעדים במינימום אבדות. זה מה שמייחד מפקדים גדולים ממפקדים אחרים. כמחיר הניצחון הוא תמיד כבד, ומחיר חיי אדם הוא נורא. כל מי שראה את המשפחות, כל מי שחווה את יגונם, מבין עד כמה המשימה הזאת קדושה. ולכן איננו מחפשים מלחמות מיותרות, אבל במלחמות נחוצות תידרש מאיתנו נכונות הקרבה. אחזור בסיום על מה שאמרתי כאן שלשום. אם נהיה נכונים להגן על מדינתנו בכל מאודנו, ייתכן שלא נידרש למערכה כוללת.
ואם נידרש לכך, צה"ל יעמוד באתגר, אזרחי ישראל יעמדו באתגר, מאוחדים ומלוכדים בשעת מבחן, ויחד נבטיח את נצח ישראל. אנא המתינו במקומותיכם עד צאת ראש הממשלה מהמקום. תודה רבה.